חברינו מהעבר, מהקורסים, לאחר 50 שנה שלא התראינו, החלטנו לקיים מפגש, כרגע הוא נדחה, או סרטון קטן מאותם ימים, כלי הנשק שלחמנו בהם, הפעילויות, קורס המקים, ההשתלבות שלנו במילואים ובקבע חלקנו, כלי הנשק בהם לחמנו ואיתם עבדנו, החברים מהקורס, פיקוד נחל, שייטת 13, ולזכרם של חברינו בעיקר, שלא שבו משדה הקרב. לוחמים ומפקדים בצה"ל, בהמשך, חלקם הגיעו לפיקוד גבוה, חלקם עברו הסבות ועברו לחילות אחרות, אחרים, במגמות אחרות, כלי הנשק בהם לחמנו, מלחמת יום כיפור שתפסה אותנו בשירות הצבאי, חברים שהיו איתנו, קובץ תמונות, כלי הנשק איתם לחמנו, הוובלי, אקדח המפקדים, המאג, חלקנו עשינו הסבה חילית, לשריון, לתותחנים, לעוד חילות, חלקם המשיכו בפיקוד נחל ובשייטת 13, כאן עם המפקדים. מפגש החברים לאחר 50 שנה, נציגות חלקית, ואמרתי בעיקר לזכרם של חברינו, חברים מהעבר, חברינו לקורס, שותפים, תמונה חלקית של מצגת של הלוחמים והחיילים בקורס. המסדרים, סיום קורס מקים, 906, לאחר מכן ההתפצלות לחילות השונים ולפיקוד השונה, איש איש לדרכו ופועלו. וחברים, בסי, אמנון, גור, רפי, לזכרו אבנר עציון, חברנו שנהרג. חברים במחזור, תמונות מאז, ותמונות מהמלחמות, מלחמת יום כיפור שתפסה אותנו בשולי השירות, בסיני בקרבות, מי בסיני, מי ברמת הגולן. לוחמים ומפקדים בצה"ל, ושיהיה לנו המשך טוב, ונזכור את חברינו לעד. הנחיתות עם הנחתות, ירידה מהטנקים, ממוני חיל הים, ומגוון הפעילויות בהם השתתפנו. שוב אני מחזיר אתכם, רפי מאירי, לזכר חברינו בקרב.